שם הריקוד פותח את ידיך, כמו שאמרנו בטסי שאני לא אשכח אותו, איש העיריבו, עקיבא ומשה פרץ, אנחנו עושים ריקוד מעגל. מתחילים, חלק ראשון, החל ו... תח סגור עלה לאחור ולפנים, אותו דבר לצד שני, עכשיו תימנית וציר, להחליף כיוון, אחורה והופ, לאחור 2-3, פתח וסגור, צא, אחת והופ, פרם פררם, צד שני, אחורה וקדימה, תימנית וציר, שנות כיוון, כפוף, הופ, פרם פרפם, חלק שני, עכשיו, תימנית שהייה להיכנס, סיבוב ימין האור, סיבוב נעלה נעלה, נעלה נעלה, חוצה, אחת לאחור, אחת לאחור וציר, וזה חוזר, תימנית שהייה, אחת, שתיים, שלוש, סיבוב ימין האור, סיבוב ושמאל האור, ציר, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, טעם, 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 משקל, משקל וסגור, משקל, משקל וסגור. כמו שאמרנו, הסיום, פעמיים כניסה תימנית שהייה, 1, 2, 3, ושוב חוזר, ולהישאר עם העיניים למעלה. פותח את ידיך. אל תעזבני, תחזיק לי את היד, יותר מדי זמן שנשארתי לבד. פקח לי עיניים, לראות קצת שמיים, לדעת אתה ואני זה אחד. אל תשכחני, תיתן לי מזל, שנים שהלב בלי הראש מבולבל. בחרתי אליך ומה בלעדיך, שמע את קולי מעכשיו עד בכלל. פותח את ידיך ומשביע לכל חרצון, תן מאורך הכל פה שלך, להיות קרוב קרוב. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, תן מאורך הכל פה שלך, להיות קרוב היום. אל תרחיקני, הלכתי מספיק, איך נשמה יכולה להחזיק? צמא למים, חשוך פה עדיין, לא הרמתי ידיים, יש לי אותך. אל תשליחני גם לא בנהוריי, בטן חלקנו כל יום הלוואי. לך השפתיים רגע או שניים, נפשי בינתיים כותבת לך. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, תן מאורך הכל פה שלך, להיות קרוב קרוב. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, תן מאורך הכל פה שלך.